יותר מ-400 ישראלים בריאים תרמו כליה לאדם זר להם לחלוטין בסיוע עמותת מתנת חיים. היום הם באו אל בית הנשיא באירוע ששיאו היה מפגש ראשון ומרגש בין יעקב לבין יוסף שתרם לו את כלייתו וזיכה אותו בחיים חדשים. דניאל אופיר היה שם. אין לי מילים לפגישה הזאת. אני חש תחושה אחת מאוד גדולה כלפי התורם שלי. מעבר לזה שאני אסיר תודה וכולי, אי אפשר לתאר את זה במילים אחד. אני חש תחושה של קנאה, כי אני הייתי רוצה להיות במקומו. ההתרגשות על פניו של יעקב ביטון ניכרת. רק שלשום שוחרר מבית החולים לאחר שהושתלה בגופו כליה בריאה. בעוד זמן קצר הוא עתיד לפגוש את מי שתרם לו מתנת חיים. למעשה עד היום לא ראיתי אותו, אני לא יודע איך הוא נראה, לא פגשתי אותו, אני מנסה לתאר לעצמי, אבל בשבילי זה מעמד שהוא מאוד מרגש. אין ספק שזה מרגש, גם זה קצת מביך, בעיקר שאתה נמצא בעמדה של זה שאמור לקבל את כל התודות, ובעצם לא משנה מה שהם יגידו ויעשו, הם לא יכולים להשיב לי את מה שנתתי להם, אבל זה לא אני נתתי להם, זה הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם נתן לי בריאות, ואני מעניק את מה שאני יכול להעניק הלאה. אני ניסיתי כזה לחשוב בדרך לפה, מה אני יכולה להגיד לאישה שלו? איבר, זה לא כסף, זה לא שווה כסף, זה לא... אין לי מילים, אני אומרת, אנחנו נפגוש אותה ושם זה יקרה פשוט. אי אפשר להכין את זה פשוט, זה יקרה. יעקב היה בן 25 כשלקה באי ספיקת כליות. את השנים האחרונות עשה מחובר למכונת דיאליזה בהמתנה לתורם מתאים. זה אומר שאתה מגיע 3 פעמים בשבוע לבית אחרי שהילדים כבר הולכים לישון, אתה לא רואה אותם, וגם בזמנים שאתה רואה אותם בשבתות, כשהייתי בבית, רוב הזמן היה עובר בשינה. אתה מרגיש כל כך רע, במיוחד בזמנים שארוחות משפחתיות וכאלה שאוכלים, הרעלים בגוף עולים ברמה שאתה פשוט מרגיש שאתה רק רוצה לישון, אתה רוצה להיעלם. המזור לסבלותיו הגיע בדמותו של יוסף הפריון, אב ל6 שהחליט לעשות מעשה גדול ולתרום איבר מגופו לאדם שאינו מכיר ללא כל תמורה. אפשר להעניק לבן אדם חיים בלי כמעט שזה נותן ממך שום דבר למשך החיים שלך. אתה חוזר להיות בריא, יש תקופת החלמה, זה ניתוח, זה לא הולך ברגל, זה לא שטויות, אבל אתה חוזר בעזרת השם להיות בריא, ואם האנשים שבינינו יכולות ללדת, אז אנחנו יכולים גם רק פעם אחת, וגם להעניק חיים למישהו שהוא סובל מאוד. הבוקר באו השניים אל בית הנשיא להשתתף באירוע הוקרה לעמותת מתנת חיים, שמעודדת את מי שרוצים לתרום כליה ולהציל חיי אדם לרגל התורם ה-400. שם נפגשו בפעם הראשונה. אנחנו ממש גאים לקבל אתכם כאן ולהביע ואילו מקצת מההכרה וההוקרה שיש לאנושות כולה כלפי כל אחד ואחד מכם. הרב ישעיהו הבר הקים את העמותה לפני כ8 שנים כדי לחסל את רשימת ההמתנה להשתלת כליה בישראל. אנחנו רואים פה את יופיו של האנשים שקשורים של השני קשה, והם יכולים, יש להם 2, כליה אחת, יכולים לחיות עד 120 כליה אחת. אומרים, למה שאני לא אתן? אני יכול להחיות מישהו. יעקב ויוסף מנצלים כל רגע במפגש ללמוד זה על זה, להכיר את האח החדש שזכו לו. יש לנו משפחה חדשה, וליעקב יש אח, אף פעם לא היה לו אח, אז עכשיו אני מאמינה שיהיה לו אח. הוא תמיד רצה אח, אז הנה, הרגענו לו אח. הנה, יש לו אח ליעקב. בריאות. שריפה